אל תבוא, העיר בלוקדאון, האכסניה סגורה. מהר מאוד הבנתי שהגעתי למקום לא רגיל, רבים הומלסים שמסתובבים ברחוב. בוא נראה, המשטרה תגיד לנו משהו. פנס רחוב בודד שמאיר לאיזושהי דמות אפלה שמגיחה ממנה. דפקו לי ברז רציני. וואלה, אני תקוע עכשיו. ימויטו פליז כי או אנקונטרר וסייס. אין ספק שזה יותר טוב מספסל. טוב, אני לא יודע אם אין ספק, אבל... שלום, מעניינים. טוב, אז אחרי כל השנים באמת הרגשתי שהגיע הזמן כבר לספר את הסיפור הזה על ברזיל. אז הכל התחיל באמת בברזיל כמובן. כן, אנחנו לא נדבר עכשיו על איך הגעתי לברזיל. בכל אופן, זה הסיפור של איך הגעתי לאלטו פראיסו. במדינת גויאיס, במרכז ברזיל, אחד המקומות המדהימים בברזיל, ואיך בלילה הראשון ישנתי ברחוב. הימים הם ימים פרנואידים, הקורונה בשיא, והשיא של הקורונה נמצא בברזיל, איפה שאני נמצא. אז באמת התחלתי בסן פאולו, משם עברתי לריו, אחרי זמן מה המשכתי למינס ג'רייס, ומשם לקחתי אוטובוס לבירת ברזיל, ברזיליה, וכך מצאתי את עצמי באוטובוס לאלטו פראיסו. כמו שרואים בסרטון הזה, אני משוטט לי בלילה לכיוון ההוסטל שלי, מוצ'ילה על הגב, התיק של הלפטופ על הבטן, הלוח בולט לי מהתיק, מסכה, ואני חושב, בונה, אני משום מה מרגיש לא רצוי פה. קריר למדי בשעה הזאת של הלילה, בעיירה הקטנטנה הזאתי, לצד ה-National Park, אחד הגדולים בברזיל. קשה שלא להיות מוצף עם תחושת לא להיות רצוי פה. אין פה שום תחבורה ציבורית בלילה, שום אוניות, שום כלום, רחובות ריקים ושקטים. אני רק מקווה לא להישדד, אבל אם כן, אז בכל אופן אין לי אינטרנט, כי עדיין אין לי סים קארד. יש לוקדאון בברזיליה, 3 דקות וי-פיי שקיבלתי. גיליתי שקיבלתי מייל, זה היה כבר באמצע הדרך. המייל היה מהאכסניה בעיירה הזאתי. המייל אמר שאל תבוא, כי העיר בלוקדאון והאכסניה סגורה. אני כאמור כבר הייתי בחצי הדרך, באמצע שום מקום כבר. אין שום דרך להסתובב גם אם הייתי רוצה. אז אני פה, ואני הולך בכל זאת לאכסניה הזאת. חסר אונים, קרוב לחצות עכשיו, לא יודע אם מישהו יענה לי, באכסניה סגורה. איך כל הפעמים האלה אני שוב פעם מגיע למסקנות של אני אסתדר לבד, אני קודם כל אצא לכיוון ואז אני אסתדר לבד. וכל פעם משכיח מעצמי את העובדה שחצי מברזיל בלוקדאון, ולהסתדר לבד כבר מתישהו זה לא אופציה הרבה פעמים. נראה איך יסתדר הערב הזה, ככה או ככה. זה נראה כמו עיירת רפאים בשעה הזאת של הלילה, זה מה שבטוח. שיט, אני הולך עם פאקינג זום מטורף. זו עוד האחרונה שלי לעולם, סתם. הכל טוב, בוא נראה איפה אני במפה. הקטע הוא שאני אפילו בטוח ממני אמור לפחד, אם אני מפחד שישדדו אותי ואז אני מתקשר למשטרה, או שאני מפחד במשטרה ואני מעדיף שישדדו אותי. לא הייתי בטוח אפילו ממני אמור לפחד, אבל מה שבטוח, הרגשתי לא רצוי פה, הן מההומלסים שיכולים לצוץ לכל רגע, או השוטרים שיכולים לצוץ ולא להיות מרוצים שאני נמצא מחוץ לבית אחרי שעת הלוקדאון. הדבר הבא שהבחנתי לגבי העיר הזאת זה שזה מקום מאוד מעניין, לא ראיתי מקום כזה בברזיל עדיין. הכל מלא בסימנים מוזרים, בציורים מוזרים. היה שם ציור אחד של אום, של האות אום בסנסקריט, וציור של UFO, יעני של חייזרים. מהר מאוד הבנתי שהגעתי למקום לא רגיל, יש פה משהו במקום הזה. שם אני הולך ואוטו של משטרה עומד לעבור לידי. בוא נראה, המשטרה תגיד לנו משהו. הוא עומד לעבור, הוא מתקרב. והוא עובר. נרגעתי. אוקיי.
כנראה שאו שאני יכול להיות פה בשעה הזאת או שלא אכפת להם. ואז הגעתי לתחנת משטרה. עכשיו ראיתי אותנו בחוץ, והנה מה שאני רואה. קיר בגובה של 3 מטר בערך, שחור שחור שחור, טייל מעליו, מצלמות וכיתוב יחיד מעבר למשטרה, כיתוב יחיד על הקירות, אורדן, דיסציפלינה, רספייטו, סדר, משמעת, כבוד. איך עשיתי פה? הגעתי להוסטל, מוריד את הדברים, תיק כבד, אבל סוף סוף הגעתי, אני מצלצל בפעמון, ורק מחכה שכבר יפתחו לי, תנו לי להיזרק על המיטה והכל סבבה. אז אני מצלצל בפעמון. ושוב אני מצלצל בפעמון. לא עונים לי, אז אני שוב מצלצל בפעמון. ושוב לא עונים לי. אוקיי. No panic, כלום בנג, לוקח את הטלפון, מוצא את המספר, אין לי אינטרנט, מוצא את המספר של ההוסטל, מתקשר, ואני שומע מבפנים, בן אדם קם, הולך, מרים את השרופרת של הטלפון, עונה לי בחורה, הלו. אומרת לי שלום, איך אפשר לעזור? אני אומר לה, שלום, אני אורח ואני נמצא בחוץ ויש לי הזמנה, ואז היא אומרת לי, לא, אנחנו בלוקדאון. אמרתי לה, תגידי, בא לך לבוא החוצה ולדבר איתי על זה, פנים מול פנים? היא אומרת לי לא. אמרתי לה, אוקיי, אז תקשיבי, אני מבין שאתם בלוקדאון, אבל הנה הקטע. עכשיו 1 בלילה, ואני תיק כבד על הגב, באמצע שום מקום, ויש לי הזמנה בהוסטל הזה, אז בא לך לעזור לי ולהביא לי מיטה לישון בה בלילה? אחרי שיחה של איזה 15 שעה פורטוגזית, שבה היא חושבת שאני לא מבין שהם בלוקדאון, והיא בטוח לא מבינה שאין לי עוד אופציות, היא אומרת לי, אין בעיה, תן לי רגע לדבר עם הבוס. אמרתי לה, תודה רבה. אז היא נתקעה, ואני התיישבתי רגוע, ידעתי שכנראה שהפתרון יגיע בקרוב. זה עברה 1 ו2 ו5 ו10 ו15. תוך כדי ההמתנה שלי אפשר לראות את הרחוב החשוך, השחור לגמרי, שבו המתנתי, ומרחוק מרחוק מרחוק יש איזשהו פנס רחוב בודד שמאיר לאיזושהי דמות אפלה שמגיחה ממנה. בסוף זו הייתה ילדה עם גיטרה, אגב, ספוילר אלרט. עברו 20 דקות, ואחרי 20 דקות החלטתי, טוב, אני חוזר אליה, אני מתקשר אליה, ובוא נראה כאילו מה קורה איתה, ומה קורה עם הבוס שלה, ואם אני יכול לישון פה. אז אכן התקשרתי. והיא לא ענתה. והתקשרתי שוב והיא לא ענתה, והתקשרתי ושילבתי מצול פעמון, ובשלב מסוים אני די בטוח שהיא קמה ונתקע הטלפון מהחשמל. Okay, so that's that. אין בעיה. טוב, אז לא קיבלו אותי. מילים אחרות דפקו לי ברז רציני. ווואלה, אני תקוע עכשיו. תקוע פה. עם התיקים, הכל. לא עונה לטלפונים, לא פותחת. רפאים. קיצר, התקשרתי לעוד כמה הוסטלים, לעוד כמה זה. אין, הכל או לא עונים או לא עונים. אין מה לעשות. לא עשה את זה. באמת פה אפשר לראות את הסרטון שלי הולך מובס אחרי האינטראקציה עם הבחורה הזאת, או חוסר האינטראקציה.
והולך לשום מקום, אני פשוט הולך בתקווה שהפתרון יציג את עצמו בשלב מסוים במהלך ההליכה שלי. ויש כלבים עזובים, כלבים הומלסים שמסתובבים ברחוב, שאני לא בטוח אם הם יאכלו אותי או יבקשו ליטוף. ואני קצת מבולבל, אמצע הלילה, ואז אני רואה שתי חבר'ה נמצאים בתוך מקום שכתוב בו הוסטל. וואו, הוסטל? מגיע לשם ואומר להם, היי, מה המצב? שומעים רגע? תגידו, זה הוסטל? הם אומרים לי, לא. הסברתי להם את המצב, והם לא הביאו לי פתרון, אבל ישבתי איתם משהו כמו 40 דקות. האמת שהם היו חבר'ה ממש נחמדים. אחד מהם התברר שהוא בן 19 והוא טייל כל החיים עם אמא שלו בעולם. עכשיו אמא שלו היא איזה שמנית מטורפת פה בג'ונגל או משהו. בכל אופן, באזור השעה 2 כבר שאלו אותם, תגידו, יש לכם מושג איפה אני יכול לישון הלילה? אז הלכתי איתם לאור הירח, הם הראו לי את המקום, את הספוט. אני חושב שהמקום הזה היה, משמשים אותו כשוק, או משהו בסגנון. You can put this on the top and open. Man, thanks so much. Yo muy feliz que encontrar vocês. Esta local es perfect. That's the minimum we can make for you, you know? המיטה שלי ללילה. אין ספק שזה יותר טוב ספסל. טוב, באמת שאני לא יודע אם אין ספק, אבל זה נחמד, זה לא רע, זה לא רע. אמצע הרחוב, אז אני פעם ראשונה במסע בברזיל ישן כמו הומלס. אבל זה מה יש. אני מניח שכל קורה נכון. ומה שהחיים זורקים זה מה שאני אקבל. נכון? לילה טוב. ברגעים כאלה קשה לו להסתכל על המציאות כאל משהו קשוח, כאל רוק בוטום, כאל איך הגעתי לפה, כאל האם בחרתי את הבחירות הנכונות בחיים, כאילו אני ישן ברחוב בברזיל. אבל אני פשוט חושב שלפעמים זה פשוט עובד כמו מגנט, המגנט של החברה שמנסה למשוך אותי לכיוון שלו. ואני מנגד. אז עכשיו כאילו בנקודת מבט של מישהו חברתי ממוצע, כלומר מחוברת, שעוקב אחרי נורמות חברתיות, שחי על פי חוקים חברתיים. מה שקורה איתי עכשיו הוא ממש רוק בוטום. כאילו ממש, כאילו, מה אתה עושה, איך הגעת לשם? כמה בחירות שגויות. כאילו מלא היה לי איזה עסק עכשיו, איזה משהו, ואז היה אפשר להגיד. הוא היה לו מזל, זה סיפור הצלחה, אפילו שאין לו בגרות, אפילו שלא זה סיפור הצלחה, אבל ברגעים כמו אלה, שאני בדברים שלי החשובים לה בראש, ישן באיזה כוך באמצע הרחוב, קשה שלא לחשוב על הדברים האלה, אבל לא קשה לי לנפנף אותם. מה שיותר קשה לי לנפנף זה הרגשה של מי יש לי בעולם כרגע. את כל החברים שלי, את כל האנשים שבחיים שלי, את כולם שמתי על hold / אהבתי מהחיים. אני יצרתי לעצמי תחושת פעילות מושלמת. אף אחד לא יודע איפה אני ומה אני עושה כרגע. אף אחד בעולם הזה. אף אחד אין מושג שאני נמצא פה. אני מיתקתי אנשים, אני יצרתי מחסומים, אמרתי לאנשים, דברו איתי במייל, אני לא פנים כרגע. מתראים, ואני בדרך הנכונה. יש הרבה עליות ומורדות, אבל
יש גם רגעים כמו אלה, שהם פשוט רגעים של בלבול משווע. רגעים של מה? מה? פשוט רגעים שהם לא של טוב או לא של רע. פשוט בלבול ומה קורה פה. מה, למה, איך. כאילו, נכון ולא נכון. כל כך רנדומלי. איפה אני? מה אני עושה? לילה טוב. טיפונת אור, ואני יכול לקום ולהתחיל לחפש לי מקום להיזרק בו, נורמלי. איזה הוסטל משהו, כי כפור היה כל כך קר בלילה, שממש שמח להתעורר עכשיו ולחפש לי מקום לישון בו. וואו, זה היו 12 שעות קשיחות. פשוט השאר לי את טיג הגדול ואת כל האוכל והדברים שם. לקחתי רק את המחשב והגאדג'טים והשיט. לא אכפת לי, אם יגנבו לי הכל, שפאקינג יגנבו. זה יהיה מבאס, אבל זה מה יש. בכל אופן אני פשוט רעב. ובא לי מקום נורמלי, בא לי חדר. בא לי פשוט להתקדם כבר ביום הזה. ולשים את הלילה הזה מאחוריי. באמת. להבדל בין ירח לשמש, בין חושך לאור, בין לקפה, בין רעב לאוכל. בין שבירות לעירות, ובין הקושי והפחד וחוסר הוודאות של הלא מודע ושל השחור, ליופי ולפשטות ולעוצמה. ולביטחון שבאור. איזה בוקר סבבה. תודה רבה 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 למאפייה היחידה שפתוחה בעירה הזאת עם מוזיקה טרו-קלאסית על הבוקר. תודה על הקפה שלכם. תודה לכם. תודה לכם שאתם אתם. עכשיו טוקים. טוקים. וזהו, חברים יקרים, ראיתם את הכל? תכתבו לי למטה שאני אדע. אם בא לכם להיכנס למאחורי הקלעים, קצת לתוך הראש שלי, ולהבין מה באמת בעיניי היה החלקים הכי חשובים בסיפור הזה, ואיך הייתה החוויה של ליצור את זה, אתם מוזמנים להיכנס לסרטון המאחורי הקלעים בערוץ היוטיוב שלי.
המקום שבו הקלטתי את הסיפור אחרי זה היה ב-Airbnb שמצאתי. זה היה הכאב האמיתי. אני מקווה שהצלחתי להעביר את זה טוב. באמת יש עוד הרבה סיפורים לספר, כמו הסיפור על היער המוזר עם הדרכים הכי מוזרים שראיתי בחיים. זה נראה כמו שיהיה בחצר של השירים כזה, תכונים בטירוף. וואו, איזה מטורף, תראה, זה הכל שורש. חייזרים זה בהחלט מוטיב חוזר שהיה שם. פשוט מטורף. זה לא סוג של זה, באמת הגשמת חלום. ממש פה, ב-29 למרץ 2021, לפני 4 שנים ושבועיים, רשמתי על הלוח בדירת Airbnb חיי עוד הרבה סיפורים מעניינים, חיי מחשבה, ובכל אופן, אם נהניתם, אני אשמח אם תיתנו בלייק ותירשמו לערוץ, זה יתמוך בי מאוד, וזה כמובן כיף לראות שאנשים מתחברים למה שאני עושה. תודה רבה שהייתם פה, עד הפעם הבאה, יאללה ביי.